לא אמרתי מילה אחת על ההשקפה האידיאולוגית שלי. צריך לבדוק את הדברים במהות שלהם. בסדר גמור. במהות שלהם. מה רע בזה כאילו בעמותת קיין, שהיא מהעמותות הראשונות בחברה הערבית, ממש. שעבדה ופעלה למען מעמד נשים. אני לא מבינה. מאיפה זה פסול? כאילו שאני, אתם רוצים להגיד שאני יהודיה? אני לא יהודיה. אני ערבייה פלסטינית אזרחית ישראל. זה מה שאני ולא משהו אחר. מכל העמותות שיכלו... ולא אתנקר לשורשים שלי. אתם יודעים מה? אם אני אתנקר לשורשים שלי, זה יהיה בעיה לא לי, לחברה הישראלית. אני חושבת שהגיע הזמן שבחברה הישראלית יכירו שיש פה שני עמים, שיש להם זכות. יש לי זכות מלאה לחיות פה. אני ילידה, אני לא יכולה לחיות בדיסוננס כזה ולא לזכור שיש לי שורשים כאן. לא יכולה, וזה בלתי אפשרי. ואם אתם תמשיכו לדחוק אותנו לכיוון הזה, אנחנו נהיה במקום אחר. תקשיבי, אני מכיר בזכות שלך לשוויון, ואנחנו שותפים ביחד באותה קואליציה, ואני מכבד אותך ומכבד כל אזרח באשר הוא. אבל אי אפשר לעשות פה איפה ואיפה. שנייה, תני לי לסיים. כשעשינו פה דיון על עד כאן, שלי היה מאוד מאוד קשה, ואני שתקתי, למה? כי היה פה ספק על המסכת העובדתית. לא אמרתי, שנייה אימן, לא אמרתי מילה אחת על ההשקפה האידיאולוגית שלי, לא אמרתי מילה אחת על מה אני חושב, מה שהם עושים נכון או לא נכון. למה? כי אני פה בכובע של יושב ראש ועדה עם, עם שיקול דעת מוגבל. ולכן אני לא אתן פה לדבר לגופן ולמהות של העמותות, אלא אך ורק על הבדיקה העובדתית. וזה הכל. כי לכל אחד יש פה אידיאולוגיה, וגם את יש לך ואני מכבד את זה, וגם לי, ואני אבקש לכבד גם את זה.